עמלות אתה יכול הרי להרוויח מהעסקאות וגם משכר. נכון. בוא נכון. תספר לנו מה, איך זה עובד. תשמע, עסקאות זה השלב הבאמת המתקדם יותר. עסקאות זה בעצם לקחת, לבוא לקבוצה, להגיד לה, יש לכם שחקן שאני אוהב, ולהגיד, אני אביא סכום העברה מסוים, ומתוך הסכום הזה אני רוצה חמישה, עשרה, שניים עשרה, עשרים אחוז. אני אבוא אגיד לך, בסדר, מעל שלושה מיליון יורו, קח עשרים אחוז. כל שקל מעל שלושה מיליון. Uh, מתחת לשניים וחצי, קח חמישה אחוז. Mm -hmm. כן, אתה יודע, אפשר לבוא ל, לרמה הזאת. זה הרמה באמת של סוכן שהוא כבר uh, במקום אחר, כי okay. שחקנים קל להביא, קבוצות זה כבר משהו אחר. Mm -hmm. וזה גם כסף יותר גדול. האחוז מהשחקן לרוב זה באמת איזושהי מתכונת של בין חמישה לעשרה אחוז מהברוט או מהנטו של המשכורת. זה בטווחים האלה אתה רץ ואתה מקבל uh, עמלה. Uh, אם אתה לא סוגר על עסקאות העברה הרבה לפני, למשל בעסקאות העברה בבני יהודה עם יובל אשכנזי, הם הרגישו שהם מכרו את זה מאוד בזול, ומבחינתם לא, לא הגיע שום דבר לסוכן, למשל. אבל באמת, אם אתה לא סוגר את זה לפני, mm -hmm. אז אין לך... קשה איך... לריב. כן, כן, קשה לריב, <coughs> ואסור <coughs> לך להגיע למקומות האלה. זה <coughs> דברים שאתה צריך לסגור לפני. <coughs> שלפני שנה וחצי, שהבאתי את ההתחלה של ההתעניינות של דינאמו מוסקבה בדור פרץ, סגרתי עם מכבי תל אביב לפני, מה נקבל? Mm -hmm. לפני שהגיעה הצע <coughs> עכשיו הוא לא יהיה פה. זהו? נראה לי שהתקופה האחרונה וה, והנתונים מסביב ייגרמו <אח> לזה שהוא <אח> לא יהיה פה. <אח>